היום ד' בניסן, פטירה של הגאון הגדול רבי נסים הכהן, שהיה מגיע חדשים של התלמידים. היו באים אליו פעם בשבוע, מביאים לחדשים, למחרת כולם רצים אחריו. נו, איך החדשים שלנו? והוא אף פעם לא היה מוחק. אפילו אדם כותב דברים שהם לא נכונים, דברים בטלים אפילו. היה עושה לו הגאה. אמר, מגיע, אמר, מגיע, אמר, מגיע, כדי לכבד אותה, כדי לעודד אותה. הוא זכה לעושה כתבי יד של סבו, מורינו רבינו רבי חלפון הכהן, כתבי יד של אביו, הגאון הגדול רבי אברהם הכהן, וכתבי יד שלו, שכח אותם בחוץ לארץ. אחרי 15 שנה, מישהו מסר אותם וגילה איזה כתב ידו, שלח לו, והוא הגיע גם אותם. ערך אותם, אני לא יכול לומר שהגיע, כי לא היה, כבר היה מבוגר. היה בגיל 90 פלוס, היה פעם בקרתי אותו אצל בנו בבית אל, היה אומר, רבי טול עמרי, רבי טול עמרי, רבי טול עמרי, השם יאריך את ימי ושנותיי, כך היה אומר. ולמחרת מלא, יום הפטירה של הבחור המסכן, רבי זמיר, רבי מאיר זמיר, כן, חבר ספר עת זמיר, אלו מתורה עד הלילה האחרון שלו, בלילה האחרון שלו גמר מסכת יבמות. מחרת הלך מחברו לכנרת, אחרי שגמרנו את השיעורים בישיבה, אז הוא הלך שמה, ובדרך שלו כתב, אם המוות מחייך לך, תחייך לו בחזרה. למה כתב את זה? שלב. לבון בא לו, שזהו זה, נגמר. ואין את הטבע בכנרת, כנרת הייתה יבישה כמעט, אז הוא נכנס פנימה. ושם היו כל מיני בולענים. צעק, צעק, צעק. וכשבאו כבר אין מה לעשות. אומרים שלא כדאי לצעוק. משום כשאתה צועק, נכנסים לך מים בפה, ולך אוויר לנשימה. לוקחים לך את האוויר. לכן עשינו לזכרו באותה שנה. ספר עת הזמיר. ומעת הזמיר הגיע עת של הזמיר. שמנו בו חדושים מכאן ומכאן, ובסוף הבאנו אחד מומחה שנותן לעשות את הדברים האלה. ועשה טובה ביותר, מקום שלא ברור לך כשמש שהוא בסדר, אל תלך אליו, אל תלך אליו. כל פעם שומעים את הדברים כאלה. והיה עוד אחד בישיבה, שמו, זוכרים את השם שלו? אליהו מערק, כן, מערק. זו משפחה נדירה מאוד. זו דורות של רוחידה בתוניס. אבל הייתי קודם מערק בקוף, שם מערק בקף. בכלל, לא אף אחד אמר מערק, ערק, מה זה ערק? גם הוא, ומפסח, זה פלפ להם, שניים בחודש ניסן, אבל בהפרש של כמה שנים. הלך שמה לנתניה, ושמע שסועקת, היא ובת שלה. והצילו, הצילו. והוא נכנס, יודע לשחות, וצילו אותה, אמרה, תצילו אותי. והיא פשעה, שקחה. עשה חוסה אחר שאין נשם את אוויר. אחר כך נזכרה, לא מעשו אותו. אחרי שלושה ימים יעלו אותו. ודברתי עליו בהלוויה, בהלוויה שלו, אמרתי לחכם הזה, הציל שתי נפשות מישראל בדקות האחרונות שלו. יש לו כתבי יד. אמרנו לחמים, אין כתבי יד. הוא חשב שנעשה מזה תגלית. נושא איזה שמה, והוא מוזיאון, כתב יד של בחור שטבע בהם, לא רוצה לתת. עשו לי עשה כלום מזה. אם לא יודע, עם ספר שעושה תחת הישיבה, אני עושה לו ספר נפלא. אחרי שנה או שנתיים, עושה לו ספר סיפורים על חמיתונס מכתב ידו. הוא טעם ונוריח, והוא ניתן לרבה. לא יודע, לא יודעים, לא יודעים. אבל שני הילדים האלה שילדו תורה עצוף ימיהן, כדאי לרשום אותם ברשימה של רבנים של לוח השנה. לרשום אותם. מי שרוצה להזכיר אותם, יזכיר, מי שלא יזכיר. אם היו צדיקים, אם ילדו תורה, נחטפו במצרים ימי חייהן. הראשון בחור בן 19, והשני אמנם נשוי ויש לי ילדים, וזהו, מה נעשה? אבל לזכור אותם, לא לשכוח אותם. אדם שהוא למד עם חברותות והיו לומדים תורה באמת, צריך להזכיר אותו, לעשות לו מזכרת נסע, לנד בליהו.